ישן, יש צורך במיליון חולמים שלא עוצמים את עיניהם. כדי להגשים חלום אחד ישן, יש צורך... מישל חסון, כיתה ז'-6. במהלך השנה נחשפנו לסיפורים מרגשים מפי מתנדבים גמלאים מעמותת הקרמה. שמעתי מפי של פעם בוזק את סיפור עלייתו לארץ והסיפור הקרב האישי של גדי צפרי והמוזיקאון. הגמלאים מספרים לנו מניסיונם האישי ומשאירים אותנו במידע שנחשפנו אליו ביום-יום. הקשר של הגמלאים מאוד חשוב לדעתי, מכיוון שאנחנו עומדים על היסטוריית עם ישראל. אנחנו שומעים סיפורים מאנשים שחרבו וערכנו סיפורים או שמועות. בנוסף אנחנו עומדים בהרצאות אלה שאם ישנה מטרה נעשה הכל כדי להשיגה. התעניינתי העמקתי ודעניינתי לשמוע הרצאות מסוג זה ואשמח אם יהיו להרצאות אלה המשך. מקום בלב כדי להגשים חלום אחד ישן, יש צורך במיליון חולמים שלא עוצמים את עיניהם. כדי להגשים חלום אחד ישן, יש צורך במיליון חולמים שלא עוצמים את אוזניהם, שמוכנים אליו. הייתי בפריז וגם ברומא, ראיתי את שבעת פלאי תבל בקוטב הצפוני. שמי יצחק, ואני בעוונותיי הגדולים כמעט 40 שנה ניהלתי בית ספר תיכון, כך שבשבילי המיזם היה ממש חזרה לימי הנעורים. אנחנו היינו עם יפה ולואיז, היה לנו מאוד כיף. זה היה בעצם שיעור על מחזות, על תיאטרון, על דרמה. אני עשיתי עם מרקס, אלינו, אני והוא במפגש הראשון, נושאים משותפים לא ושלי, ובסוף החלטנו על נתינה. ולמרקס זה מתקשר בכל עם הגמלאים, עם כל הקשר עם הגמלאים וכל זה. ואני התנדבתי בבית ספר לאוטיסטים בירושלים. שיכולים להתלהב, להתחייב ולגלות